אנחנו כאן בדוכן של חוואוי עם המכשיר החדש שלהם, הסן מייט. המכשיר הזה הוא עם 6.1 אינץ', זה המסך שלו, ותסתכלו איזה מסך ענק, ממש אי אפשר להזיז את האצבע ממקום למקום. זה מכשיר שיש בו אנדרואיד ג'לי בין, המעבד 1.5 ג'יגה הרץ קוואד קור כמובן, עם DLNA, המצלמה האחורית היא מצלמת 8 מגה פיקסל אוטו פוקוס, המצלמה הקדמית היא מצלמת 1 מגה פיקסל HD. חוץ מזה הסוללה היא סוללה ענקית של 4050 מיליאמפר, ובואו נראה איך הדבר הזה עומד ליד הנוט 2 שלי. תסתכלו, זה הנוט 2 וזה הסן מייט. תסתכלו איזה הבדל. המכשיר הזה אפשר לתפעל אותו רק בשתי ידיים, ממש קשה לתפעל אותו ביד אחת, אבל חוץ מזה הוא מכשיר של חוואוי, וחוואוי ידועים בלעשות מכשירים די חזקים. זהו, מחיר אנחנו עדיין לא יודעים, גם יציאה עדיין לא אמרו לנו, ואנחנו רק יכולים לחכות לראות מתי המכשיר הזה יצא.